שלום וברכה. הפסוק אומר, אחרי שעם ישראל שב ממלחמת מדיין ולקח את הכלים של המדיינים, הרי המדיינים אכלו בכלים האלה נבלות וטרפות, ולכן היו צריכים עם ישראל להכשיר את הכלים. כתוב, אך את הבדיל ואת העופרת וכולי, כל אשר יבוא באש תעבירו באש וכולי. ובסוף הפסוק כתוב ותהר. למדו רבותינו, למה באה המילה ותהר? ללמדך שמלבד שהיו צריכים להכשיר את הכלים מנבלות וטרפות, היה צריך גם לתהר אותם בטהרה של מקווה. ולכן כל בן אדם שקונה כלי חדש מזכוכית, ממתכת לכל סוגיה, אלומיניום, ברזל וכולי, חייב להטביל את הכלים האלה. איזה כלים לא צריכים טבילה? כלי עץ וכלי חרס וכל אדומים. דהיינו, אם יש כלי חרס שמצופה בזכוכית דקה, גם לא צריך טבילה, כי זה תפל. אבל כל הזכוכית למיניהם, דורלקס, פיירקס וכדומה, חייב טבילה במקווה לפני השימוש. כמובן, אפילו שהכלי הוא חדש, אף אחד לא נגע בו ולא עשה בו שום מאכלות אסורות. כל כלי שהוא תוצרת חוץ לארץ, תוצרת חול, חייב טבילה במקווה. ולכן מיד כשאדם קונה, שלא ישכח, ילך מיד למקווה לטבול את הכלים שמנינו, כדי שיוכל לאכול את המאכלים ששם עליהם או שמכין אותם, כגון סירים, מחבטות וכדומה, כי אם ישה אותם בבית, יכול לבוא לידי תקלה, שישתמש בהם בלא טבילה. לכן מיד שקונה, יטבול את הכלים.